היי בנות, תודה שחזרתן לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. צבעי סתיו חורף מהממים שהגיעו אליי, וכמו תמיד אני משתפת אתכם בגוונים החדשים שהגיעו. אז יאללה, בואו נתחיל. גוון ניוד מהמם, וכמו בכל סרטון שאני אומרת, אני פשוט אומרת לעצמי, זהו, אין יותר ניודים חדשים, לייט אלגנט מפתיעה ותמיד מוציאה גוונים חדשים ויותר יפים. אז עוד גוון ניוד לאוסף. הגוון השני הוא גוון צהוב, שבעיניי צהוב יותר מתאים לקיץ, אבל גוון כזה שהוא קצת יותר כהה, אני בהחלט אנסה אותו לקראת הסתיו. גוון ירוק, כהה, בין הגוונים הכי אהובים עליי לסתיו חורף. אני אוהבת את הגוון הירוק. עוד גוון ובורדו שמתווסף לכל כך הרבה גוונים שיש לחברה הזאת בצבע הזה, זה פשוט לא יאומן הגוונים של האדום והבורדו שיש להם. אז עוד גוון חדש שהתווסף לסדרה. גוון סגול כהה שתמיד טוב שיש לנו על השולחן, הוא ממש ממש כהה, הוא הרבה יותר מתאים לחורף. הגוון הזה הוא חום כהה, אבל יש לו תת גוון סגול, יש כזה, ואתם לא מבינות איזה שילוב מהמם זה. בדרך כלל נתקלתי בסגול שחור, אבל סגול חום ממש מיוחד. טוב, זה גוון לקלות, לאירועים, יש בו גם שימר, יש בו גם אולטרה, הוא פשוט מהמם. תראו איזה לבן מבריק ויפה. לקלות סוף הדרך. עוד גוון חום. אבל הוא בהיר יותר מהקודם, ממש אבל ממש אהבתי. אז עוד גוון בורדו, אבל יש לו תת גוון ורוד, אבל תראו את המיוחדות שיש בו, יש בו אולטרה. תראו כמה זה מבריק ומדהים. פשוט צבע חזק, צבע סקסי, צבע מהמם. גוון בורדו פשוט יפה. יש עוד גוון בורדו שמזכיר לי את הצבעים של הליפסטיקים החורפיים שאנחנו שמות בחורף. תראו כמה זה מתאים. בחיי יש לי ליפסטיק כזה. איזה יפה זה הגוון הזה לחורף. XOXO קוראים לגוון הזה, והוא גוון חום אולטרה כהה וחורפי. ממש בא לי שהחורף יגיע רק בגללו.
תראו איזה אולטרה, איזה גוון מהמם. והגוון האחרון הוא גוון כחול, שהם גם שמו שם אולטרה, עם מעט שימר, אז הוא יצא באמת כחול מאוד מאוד מיוחד, כחול כאה שמתאים לגוונים של החורף. זהו בנות, אני מקווה מאוד שנהניתם מהסרטון, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.